ערב טוב לכולם. אני רואה שאנחנו בהרכב חסר. אני מצטער להודיע שמוטי בחר נאלץ לעזוב את הקבוצה, כי הוא נכנע להתמכרות שלו, שהיא אחת הקשות. כל מה שנשאר לנו לעשות זה להחזיק לו אצבעות ולקוות שהוא יחזור למוטב. אני שמח להודיע שאופיר מרום סיים את הטיפול שלו בהצלחה והתגבר על האישיות שלו, והיום הוא מחלק עיתונים. אני חושב שמגיע לו מזל. אני רוצה לברך גם את יובל שדה, שנגמל מאכילת עכברים לבנים. מה שמשאיר לו רק את העניין עם הבן שלו. טוב, בואו נתחיל. מישהו מוכן להתחיל? אני אתחיל. אני שואם. ואני תימניה. ואני מכורה להשתלטות על מבנים והפיכתם למחסנים. טוב מאוד שואה, תוציא את זה. כולנו פה חברים וחשוב שתהיי כנה עם עצמך. בואי נקרא לילד בשמו. את אוהבת לעשוק סטודנטים מבני קיבוץ צעירים. כן. טוב מאוד שואה. הודעה באמת היא השלב הראשון בטיפול. עוד מישהו רוצה לשתף אותנו בבעיות שלו? אני כבר שנה נקייה מאבקות. אבקות, חמדה, אבקות! לא ידעתי שאת חזקה לסמים! לא, אני לא מדברת על סמים. אני לא מדברת על סמים. אני חמדה. ואני הייתי מכורה להסנפת אבקות כביסה. כולנו אוהבים אותך, חמדה. ינאי, אתה רוצה לשתף לנו בבעיה שלך? כן. אני מסתכל עליך ואני אומר לעצמי, הבחור הזה תותח! בדיוק אנשים כמוך אני צריך. חג הקיבוץ מתקרב, אני צריך מתחיל האירוע, ואתה, אתה נראה לי הבן אדם המושלם התפקיד. אז מה אתה אומר? ינאי, זה לא לעניין. מה כבר ביקשתי? טופו! קצת תרומה לקהילה, מה יש? ינאי, כבר אמרתי לך שבזמן המפגש תשתות על היצרים שלך. טוב, אז אני ינאי ואני סובל מסנג'רת כרונית. מה שאומר שכל בן אדם, קבוצת אנשים, זקנים, נשים וטף, וגם חבר'ה מסבנן שאני רואה, אני מיד חייב לסנג'ר. טוב מאוד ינאי, עבודה טובה, תמשיך ככה. אוהד, אני יודע שזה קצת קשה לך, אבל בוא ננסה שוב. אני אוהד איתי. ואני אומר שכל הקטע הזה עם שואם שמשתלטת לנו על החדרים זה פשוט ביזיון, כן? וכל הקטע הזה גם שהקיבוץ כבר לא דואג לצעירים שלו וכל ההומואים האלה... אוהד, אוהד, בוא נפסיק עם הפרובוקציות. בדיוק מזה ניסיתי להימנע. תירגע, כל ההתלהמות הזאת מיותרת. אין צורך בפרובוקציות, אנחנו אוהבים אותך כמו שאתה. אני אוהד איתי, ואני מכור לפרובוקציות זולות. אנחנו אוהבים אותך, אוהד. שואם. אם יש לי עד חמדה. כן, ככה אני אוהב את זה, תני לי את המבט הסקסי שלך. ינאי, זה לא הזמן ולא המקום. אתה צודק, זה לא המקום. המקום הוא אתר גליל עולה, האתר של המדינה. אם אתם רוצים לראות כמו על מהפטריה של שיכורים ופרחות בפוזות נגרות, ייכנסו עכשיו לגליל עולה. ינאי, אם תמשיך ככה אני אאלץ להוציא אותך. דני, זהו, אמיצור, סליחה, אז עוד בבקשה. היה סיפור פשוט מאוד. אני אמיצור ואני כלורופין. מה אתה מחליף קור? זה טוב? לא, אני מדבר על פרחים, צמחים, רוק בעיניים. עצים. טוב, אמיצור, זה מספיק, אני רואה שלא התקדמנו. דני, בגלל שזה המפגש הראשון שלך, אני רציתי שתראה איך המפגש מתנהל. אז נשמח אם תשתף אותנו בבעיה שלך, ועדיף שזה פחות מחצי שעה. אני... אתה אפס, זה מה שאתה! ואשים כמוך, הקיבוץ נראה כמו שהוא נראה! אוהד, תנשום. אוהד, תנשום לאט, לאט. דני, אני מתנצל, תמשיך בבקשה. אני דני טאבורי, ואני מכור לטוטו. וזה הכל?
באמת שלא, אני גם מכור לווינר, לוטו, טוטו, חישגד, אפריקאים שירים, רותי טאבורי. כל הכבוד, דני, זה דורש הרבה אומץ לעמוד מול כולם ולהודות בחולשות שלך. כולנו אוהבים אותך, דני. סליחה, דבר בשם עצמך. כן, גם אני לא אוהב את האפס הזה. כן, אף פעם אין לו ריח של אבקות כביסה. כן, הוא אף פעם לא בא לעזור לי בחגים. אני חושב שהיינו יכולים להיות חברים טובים. טוב, אני חושב שהתקדמנו יפה בסך הכל, ושבעוד כמה מפגשים נוכל להיפרד מחמדה. כן, אני כבר עברתי לקליה. לא צריך להגזים, חמדה, ים המלח, חוץ עוד. לא, קליה. על אקונומיקה שומרת צבע. אוקיי, טוב, בשבוע הבא הצטרפו אלינו שני חברים חדשים. ניסן פתחה שסובל מתסביך פיטר פן, וצעיר שנמשך לאבק שריפה וחומרים נפיצים שמעדיף כרגע להישאר אנונימי. סליחה, בילוב שלי. סליחה, יש לי רק שאלה קטנה לפני שמסיימים. כן. מי אחראי פה למקום היפה הזה? שום, אני מבקש שתשתתי על עצמך ולא על מבנים הקיבוץ, בסדר? תודה. טוב, תודה רבה לכולם. אנחנו נתראה במפגש הבא שיתקיים במועדון לחבר, כי הסב דן מקיים פה את ערב הפאזלים שלו. עוד פעם הפאזלים האלה, מה הפעם? חיות, אבל אל תדאג, נראה לי שזאת הפעם האחרונה, הם עוד מעט גומרים את הסוס. רגע, חבר'ה, לפני שכולם הולכים, אני רוצה 5 דקות שכולם תעזרו לי להסתדר פה. שולם, בואי תעשי שטיפה. מה זה? מה מצורבי אודי, תרימו כיסאות ו... כן, חמדה, תעשי פה איזה סריקה, אני בינתיים עושה כמה טלפונים. הלו, קרמלה. כן, זה ינאי. מצאתי מנחה לרעג הקיבוץ. כן, סגור. בהתנדבות, לא בתשלום. כמו שאני יודע. כן, כן.